אנשים כאן סנופי גיימינג, וזה סרטון פתיחת הערוץ. אז לפני הכל תתעלמו מזה שאני צרוד. אז כן, הערוץ הזה בעצם יהיה ערוץ גיימינג. למה אני מתכוון? מתכוון ל-CSGO, רוקט ליג, מיינקראפט וכולי, אתם כבר יודעים. אז אני אעשה קומנטרי באחד הסרטונים הבאים למה אני תמיד צרוד, כי תשאלו אותי בתגובות כל פעם למה אתה צרוד, למה אתה צרוד, למה אתה צרוד, למה אתה צרוד. טוב, אז בקיצור, זה הסרטון של הפתיחה של הערוץ הזה, ואני בעיקר מתמקד על העריכה, שתהיה כמה שיותר מושקעת, ובעיקר חשוב לי שתגידו לי מה אתם אוהבים, מה אתם רוצים שאני אעלה, ככה שאני אדע מה לעלות, שאתם תאהבו את הערוץ הזה. אז כן, עכשיו ברגע אתם רואים את מיינקראפט, אני לא יודע אם אתם רוצים שאני אעלה מיינקראפט. חוץ מזה שאני לא רוצה שתהיו שמים אלא אם כן אתם אוהבים באמת את הערוץ. כי תכלס אני לא יודע אחרי זה מה לעלות בשביל שתאהבו את הערוץ ושהוא באמת יצליח. אז אני מקווה שהבנתם את המסר הזה שאני מצליח להעביר לכם אולי. אז אני מקווה שאהבתם גם את הסרטון הזה ותאהבו את הערוץ, ואני מקווה שנהנתם, אז יאללה ביי.